איך אני אוהב אותם. או, אתה קמפר ויגי. מה שעשית פה דאבלקין, אתה לא זז. אתה זרקת את הסקן? הם בדקו גרייביארד, נכון? אחד פה, אחד תקוע בצד ימין, אחד תקוע בצד ימין. הוא דחף, הוא דחף לבריקס. אפס. אני שונא ס... רגע, אין ב... איזה מפות יש? אה, יש מלדאון ב-MLG? ואין קרגו ואין סלאנט? כן. אתה רוצה אולי ל-MLG? MLG זה בעיה, כי אם מישהו מביא סטריקים בשניים על שניים זה מגיע. אבל... לשבור את בלום? שאתה רוצה. אחד מת על בי. הוא זרק אמון מבלו. אני מתמין. וואן שוט, גרייביארד. הוא לקח את ה... הוא נשאר בגרייביארד, אולי דחף למידל. לטס גו! גדול. מה? אבא שלך שאל אותך מה אתה עושה, תענה לו. היי אבא של טל. יאללה. קובי בסטן בווייט ואין שני סטנים. לא פגעת בגראז'. אני בסטן אפס. הפצצה נפלה, אתה יכול לראות אותם בבי. אני רואה לך גרייב עוד שנייה. תשאר ככה. אם הוא היה הורג אותך עכשיו הייתי גם מת. אתה רוצה לזרוק מלא רימונים בבי וללכת בבי? מה? לא, אתה... אני... יש לי שני סטאנים, בוא נדחוף בי, אבל אני עם סקורפיון. דחוף אותה, דחוף אותה מהר. אני זורק לך די. חכה, אני זורק גם סטאנ. זורק, זורק, אתה רוץ. בסטאנ שמה. בצד ימין אני חושב. פגעתי בה עם רימון. סטאצ'ו, מסכו על סטאצ'ו. הוא הלך ל... הנה ראית אותו. הוא יודע איפה הבום. אללה שיחק עם סאב. ללכת מידל כמו טמבה? לך קח את הבום, תתמיד בי. הוא לא יצפה לזה לעולה. לא, לא יודע, טוב, לא יודע, אני מוסר. נראה לך יושב בספון שלנו? בגראז'? יכול להיות. קח, תחוף מיקי. שם קלאס. חייבים לראות את השם הזה? מה? תראה איזה יופי זה למטה. יפה. תשאר עם זה, באמת. לא, לא, אני אחליף את זה בעיים. לא, לא, ככה זה טוב. לך מידה שנייה, תסתכל גרייב של הערוץ. זרוק סטן. שב שנייה עם AR בדאבל D, זרק תגיד. זרוק לך סטן לשם. לא פגעתי. בתוך הבק אלי של הגראז'.
זה רק קוסטן או אתה? הם. אתה בקאלי? אני בסטן בבלו. מה? אני בתוך... וואו. הוא בגרייב, הוא בגרייב. צ'וקר! היה שם שניים, נו. טל, תמחק, תמחק. נו, די. לא נכון, ברס? סיפרתי לאומר על הטרנדו. הוא התמחק? שיט! שלא פגעת בו אבל? הוא אמר כמו תמיד. בן זונה. עומר, לא באמת, עומר. לא יודע את זה. בטח מה חורה בי בקפה. כן. פגעתי שם. הוא מסטן שם אחורה. כל כך וואן שאת מאחורי הקפקר, תעזור לי. צריך עזרה? אל תזוז. בוא. הוא מסטצ'ו. קפקר מת. אני וואן שאת כל כך. יאללה, בדאבל די. לא נראה לי טעם. אה, לקחת לו את האמת. פה. יו, וואן שוט ממש, הוא מחכה לך. גדול. הוא הרג אותך. מה? הוא שכב, ולא ראיתי אותו, הוא שכב ובדיוק עברתי, אבל היה ממש וואן שוט. טוב. וואו, שתי בולט. סיין בולט. יאללה. אנחנו דיפנס, חכה נזרוק עוד פעם את הסטנים לגראז'. בוא נשב, אני אראה את גרייב, אתה תראה את... רגע, שנייה, אני... פגעתי שם, באחד. אני דוחף. אני בפול סטן בגרייב, תדחוף, אני אמור, תדחוף. זרק את זה מתוך גרייב לחלון. הוא מתוך גרייב. הפצצה פה אבל. ראית אותו בתוך גרייב? הוא הרגע הסתכל עליך, הוא הרגע ראה אותך בתוך גרייב. לא ראיתי אותו, איפה בדיוק? הוא הסתכל עליך. לא, זה לא טען לי עד אז. היה אדום נראה לך? שמעתי לך שהוא בתוך גרייב, הוא ראה אותך, היית צריך לחזור אליו. הוא היה רודף אחריך. בוא, אני אוהב את הבלק אופס. אני אוהב להיות 5-5 ואתה 4-4, אבל בסדר. איך אתה 4 קווים? לא, זה כי עשיתי על אספקטי, אתה לא מכיר את זה? חכה, אני אשב בגראז'. אל תאמרו אותי, אנחנו כולם 4 קווים. זה אולי מיוון או משהו. יוון זה הקונקשן הכי גרוע שיש בפיס. טוב, אני עולה ג'אמפ אפ. כן, רגע. עליתי. אני בסטן. רקתי אחד. או בגרז. אני מתמיד. איי? אני רואה לך את הקרוס. כאילו אם הוא בא מדאבל די, אם הוא עובר בדאבל די. הוא בסטשופ. איי, נו. טוב מאוד. היית אומר ווייד ון, לא, כי הפסל זה יותר למעלה. לא יודע, אני לא... אני לא זוכר כל עוד בכלל. דיפרנט, אתה רוצה לעשות רעש גראז'? אני אזרוק סטאנים? לא. אני אומר רעש, לך מהג'אמפ-אפ, לך מהג'אמפ-אפ לקפוץ לבלו כאילו, לתאגף אותם. אני אנסה להסתכל עליך. לא לפרוט סטאנים? פשוט חוף. לא ראיתי פה. לך בגב, יופי, עבד. לאט, ביגי, לאט. אחד מן. לטס גו. סתם קארדו? אני לא יודע. I'm just moving along.